לנדבי וזוהר. זוהר, אתה מקשיב? לא. לנדבי וזוהר החמודים, חג חנוכה שמח, כל טוב, חופשה נעימה ונשיקות חמות מסבתא רבתא נעמי האוהבת. זוהר, תראה איזה ספר קיבלת. זוהר, תראה לי. סמי הכבאי. איזה יופי. תראה לסבתא את הספר. זוהר, בוא תראה מקרוב למצלמה את הספר שסבתא תוכל לראות. וואו, אתה שמח? אתה אוהב את הספר הזה? אתה שמח? וגם נדב שמח? תראה את הספר, נדבי, למצלמה. תקרא איך קוראים לו, אתה יכול לקרוא את השם של הספר? לא, אני לא אקרא, אבל אני אגיד שיש לי כבר 2 מהסדרה הזאת, ואני נורא אוהב אותם, תומאס אדיסון ואחי ורן. ומי עכשיו? תקרא את השם שלו. גלילאו. תדע לך שהוא המדען המודרני הראשון. הוא האיש הראשון שהתעסק במדע. כן. רגע, אז עכשיו, נכון, עכשיו כולם אומרים, נדב וזוהר. עכשיו כולם להגיד ביחד חג שמח סבתא נעמי. זוהר. חג שמח, סבתא נעמי. ותגיד למצלמה. חג שמח, סבתא נעמי. ותודה רבה. זוהר, תגיד ביי לסבתא נעמי. תגיד תודה רבה. זוהר, תסתכל עליו ותגיד. זוהר, תסתכל למצלמה, תגיד ביי לסבתא נעמי. תמי. תודה רבה לסבתא נעמי, ביי.